בסיבוב הקודם שהיה, אז ליבי עשתה את המשחק והעמידה אותנו בכל מיני מקומות, ופתאום מצאתי את עצמי על הבמה. לא היה לי מה להגיד, לא תכננתי להגיד, אבל גם לא ממש רציתי לעזוב את הבמה, היה לי נחמד הסיטואציה. אז הפעם, אתה יודע, בשביל לשחזר את העניין, כתבתי גם משהו, שבכל זאת אני לא אראה מוזר. בוא נעשות ככה אולי, באמת. ככה? פה. אצלי יש דיסוננס די מעניין בין דיבור בעל פה לנייר הטוב והזקן, כך שאם במלל אמצא שעתי ומיד אפרט זכויותיה של ארצי אהובתי, אבל אם לנייר אדרש, ובכן שם אצלי הכל מתפקשש, ומיד אפצח בשורה של תלונות על עם שלפתע נמאס לו לראות. ומכיוון שזה המלל מקורו בנייר, אז אתנצל מראש על תוכנו אמר. אבל המציאות חשוב שנסתכל בעיניים, נעמוד זקופים, לא ניפול על ברכיים, ונקפיד לאן מפנים עיניים ולב. לב ועיניים. אין אבי בעירו אומר הפתגם, ואני אומר דווקא שם. דווקא שם נדרשו לעם, אל מול ההמון הכועס הנזעם. בשנות ה-40 הקמנו מדינה, גזרתה קצת צרה אבל מלאה באמונה. ומאז 75 שנה מתברברים במדבר, מחפשים את לוחות הברית ואת הסנה שבער. ואנחנו מלאי תוכניות, עתירי תרבויות, כולנו חשיבות. הבטחה אלוהית בכיסנו. אנחנו לא כשכננו באנו מן הסתמיות. אבל אם נאמר את האמת, קיבוץ השבטים הזה שלנו עדיין מתלבט. מי אנחנו בכלל באמת? רגלינו במזרח, לשוננו במערב, ובאיזה גזרה של ארצי אני מאוהב? ולרגע קט היה נדמה כי את החבל אנחנו מחזיקים מכל קצותיו. מדברים שלום, פשוט לא עכשיו. עסוקים בנדלן, מסיבות טבע, הנפקות, ואת השכנים סגרנו במחסומים וגדרות. בקיצור, אוכלים עוד ביס מהתפוח, לנחש לא נותנים לנוח, כי אנחנו יותר חזקים מהרוח. זמננו קצר, המלאכה מרובה, עגל זהב יש פה והוא דורש חיבוק ואהבה. והיהודי החדש מסתכל בעיניים, עולה לירושלים, הכל הוא יעשה למען עגל גיבור, שרק באפלה נדמהו לשור. אז חברים, בואו את לשוננו נשלוף מהדגל, את ישבננו נרחיק, את עינינו נרחיק מישבנו של העגל, שאז אולי ניטול, סוף סוף ניטול הקורה, והמציאות לפתע תהיה כה ברורה. איך עומדות בשורה כל תאוותינו, צועקות, זועקות ומשמעות את ליבנו. והצדק שלנו קצת יתפורר, ונפסיק לעסוק בשנאת האחר. חברים יקרים, רק מוודא שאתם מודעים, בתי המקדש של עמנו לא באמת שורדים. בל תשכחו את דוד וחטאיו, ומדוע את בית המקדש לא שזפו עיניו. זוכרים את האזרח אוריה ואשתו, איך לאמן זקפת המלך מצא את מותו. האל חברים רואה כליותינו, זוכר היטב אבונותינו, ומדוע נקברים בנינו. אפילו בר קוזיבה מזמן כבר הבין שירושלים היא בלב, היא לא באבנים. הרי חייב שתהיה בנו קצת חמלה לילדים שמתחבאים במחילה. ערים הרוסות, מיליוני רעבים, קריאות לרצח מפי יהודים, מתרווחים על ספה, כוס קפה מאחורי מחשב, וצועקים במלוא גרון שעזה תחרב.
אולי גם אנחנו אל מול הזוועות נכנעים כמו דוד לחולשות ארציות ומנציחים לעד את מעגל הגופות. ובכן, נראה שהמלל נקלט פה היטב, וכל המוסיף הרי הוא גורע כשהמסר ברור ופוגע. ובכלל, קיטורים לכשעצמם אין בהם לדידי שום עניין, ולעג מתגלגל איננו אפקטיבי ללא איזה מסר קונסטרוקטיבי. אז הרשו לי פה להניח התחלה של כיוונון. אל תיטו, זה איננו מרש של ניצחון. אין גביע קדוש במזרח התיכון. אבל אולי בכל זאת יש כמה תובנות שבארצות המזרח ישמחו לחלוק עם הבריות. במזרח הזה, שהוא איננו תיכון ואפילו די רחוק, אין אל אחד אדיר וגיבור, אלא יותר תחום אפור. ומרוב אלים ואלות, המאמינים רשאים להמציא הוראות. רק חבל שמחלפים הם בונים פה בלי תוכניות. ופה באזור זה לא סוד חברים. יש כמה פלאי עולם פחות ידועים, שכן אין עסקינן במקדשים ושמורות, אלא במערכות יחסים בין עמים ודתות. וחלילה לנו אשליות, גם כאן הם אוהבים ללכת מכות. אבל בסוף היום מרבית הבריות אינם סוגדים לבתולות או כיפות. ובמקום חזון על עצמות יבשות, הם שורפים ומפזרים את אפר הגופות, כי החומר הוא רגעי והנשמות נצחיות. גנדי הגאון הביא להודו את עצמאותה בלי מגן או שריון, ורשום הוא היטב בין דפים כפטריוט של אהבה ולא של פיצוצים. בחיים חברים, כך מלמדת ההיסטוריה, פירוס ולמעשה הוא לא רק התיאוריה. ומזה דורות מצעדי ניצחון הם נחלת המפסידות. ולמנצחים כל שנותרה, קריאת הללויה קרה ושבורה. קונסטלציה וקרמה הן לא מילים ריקות, כשאבות אוכלים בוסר ושיני בנים מתקהות. הכיצד לעזאזל אינכם רואים קו מחבר בין הווה לימי צוררים? ולא, ההיסטוריה איננה קו ישר, והחלש יכול שיהיה ארור ואכזר. אבל אנחנו, תפקידנו להתבונן בעצמנו עמוק ובפנים, להבין איפה טעינו, והאם לנשמתנו עודנו ראויים. זהו. סליחה עליו. מיכל.